מצוין. אז אנחנו באמת נעשה היום חזרה על הנושא של הזנה בבעלי חיים, באופן ספציפי נדבר על מערכת העיכול בגוף האדם. יש לנו פה את התמונה עם כל האיברים ואת כל המסלול, נדבר גם על התפקידים של מערכת העיכול, גם על השלבים השונים, וגם כל איבר ואיבר, מה הוא עושה, הן מבחינת סוגי פירוק, לאיזה אנזימים, מה מתפרק, מה נספק וכו' וכו'. אז אנחנו מדברים על הזנה בבעלי חיים, אנחנו בעצם מדברים על העובדה שבעלי חיים צריכים מזון, להבדיל מצמחים שיודעים לייצר מזון, בעלי חיים לא יודעים לייצר מזון, ולכן הם צריכים לאכול אותו, לקבל אותו מבחוץ, כן? קראנו לזה הזנה שהיא הטרוטרופית, כן? הם מקבלים את המזון שלהם ממקור חיצוני, ולכן אנחנו צריכים איזושהי מערכת בגוף שלנו שתתמודד עם המזון הזה, שתדע מה לעשות אותו. וזה בעצם מערכת העיכול, שהיא עושה שני דברים, היא קודם כל לוקחת את המזון שלנו ומפרקת אותו, פשוט מפרקת אותו בשלבים לאט לאט עד שמגיע ליחידות הבסיסיות, כן, ליחידות הבנייה, וכשהיא מסיימת לפרק, אז היא מעבירה אותו אל הדם. בסופו של דבר, כל האוכל שאנחנו אוכלים צריך להגיע אל הדם, ומהדם הוא יגיע לכל איברי הגוף. כל הגוף שלנו צריך מזון, ולכן השלב הסופי בתהליך העיכול יהיה התהליך של הספיגה, כן? לא מספיק לפרק, צריך גם לספוג את החומר הזה. אז כשאנחנו מדברים על פירוק, אנחנו בעצם מדברים על שני סוגים שונים של פירוקים. יש לנו פירוק שהוא פירוק מכני ופירוק שהוא פירוק כימי. אבל בסופו של דבר היעד זה לקחת את המזון שלנו ולפרק אותו לבסיס שלו. כלומר, אם אנחנו מדברים פה על פחמימות, אמרנו שפחמימות יכולות להופיע בתור חד סוכר, דוד סוכר או רב סוכר. הגוף שלנו יודע לספוג אך ורק חד סוכר. ולכן, אם אני אכלתי דו סוכר או רב סוכר, זה חייב לעבור פירוק. Okay? כנ"ל גם לגבי חלבונים שצריכים להתפרק לחומצות אמיניות, ושומנים שמתפרקים לגליצרול וחומצות שומנים. Okay? כל המזון שאנחנו אוכלים הוא בדרך כלל מגיע בצורה הזאת, חלק יש לנו גם דו סוכרים, אבל בדרך כלל ככה, והוא צריך להסתיים בצד סוכר. הסיבה היא שזה גדול מדי, זה לא יכול לעבור לזרם הדם, זה מולקולה שהיא גדולה מדי. אם כן. יש חד סוכר, אז זה לא מתפרק? אם את אוכלת חד סוכר, הוא לא מתפרק, אבל רוב הסוכרים שאת אוכלת בגוף, שאת אוכלת במזון שלך, הם דו סוכרים ורב סוכרים. אוקיי? אוקיי. אין מזון שאני יכול לחשוב עליו, מזון שהוא, יש כאילו גלוקוז, יש אבקת גלוקוז, אבל זה לא נמצא כמעט באף מזון. גם יש גם פרוקטוז. זה דו סוכר, זה לא חד סוכר. מה רצית להוסיף, דניאל? אז אמרנו שבעצם אנחנו צריכים לקחת את המזון שלנו ולפרק אותו ליחידות הבסיסיות. אמרנו שבסופו של דבר זה חד סוכר, חומצה אמינית או חומצות שומן וגליצרול. ובעצם שני התהליכים הם תהליך של פירוק מכני או פירוק פיזי, זה אותו דבר מבחינתנו, ופירוק שהוא פירוק כימי. מה ההבדל בין פירוק מכני לפירוק כימי? מי זוכר את ההבדלים ביניהם? מכני זה יותר לחלק לחתיכות, כימי זה יותר לפרק ליחידת הבניין. אוקיי, אז באמת פירוק מכני זה לקחת את המזון ובאמת לפרק אותו לחתיכות שהן יותר קטנות, ופירוק כימי הוא באמת מגיע לרמה של המולקולה. ומה שאנחנו צריכים לזכור, שגם זה תמיד יהיה הסדר. כלומר, אם אני אוכל משהו, הוא צריך לעבור קודם כל פירוק מכני ורק פירוק כימי. וכולם חייבים לעבור גם מכני וגם כימי. כל האופן שאנחנו אוכלים עוברים גם מכני וגם כימי בסדר הזה. אז פירוק מכני זה באמת פשוט לקחת את האוכל ולחתוך אותה לחתיכות קטנות. זה הרעיון, אמרנו, זה כבר מתחיל בצלחת עצם זה שאני חותך את המזון, אבל בפועל זה בעיקר הלעיסה של המזון שלנו בפה, ואחר כך בקיבה. למה חשוב לנו לפרק את המזון לחתיכות קטנות? בעצם כי אנחנו רוצים שיהיה יותר אזור מגע. הפירוק הכימי נעשה בעזרת אנזימים. אנזימים זה מולקולות קטנות. כן? מולקולות קטנות לא יכולות לבוא לשניצל ולפרק אותו מכל הכיוונים. זה לא יעיל. ולכן כשאנחנו חותכים את האוכל שלנו לחתיכות יותר קטנות, פשוט יש יותר שטח פנים או יותר שטח מגע, ולכן אנחנו חייבים להתחיל בפירוק מכני. אם אני אתן עכשיו, אם אני אקח עכשיו אוכל ואני אשים שם אנזימים, זה לא יעבוד, זה יעבוד מאוד מאוד לאט. ולכן תמיד יהיה לנו קודם כל פירוק מכני, בעיקר מתרחש
בפלור בעיקר, מתרחש בפה ובקנה. אלה האיברים שעושים פירוק מכני. השלב הבא אמרנו זה פירוק כימי. פירוק כימי זה כבר ממש פירוק ליחידות הבסיסיות, כלומר לחד סוכר, לחומצה, מינית וכן הלאה, ורק במצב אחרי שעברנו פירוק כימי אפשר לעשות ספיגה. פירוק מכני, לא משנה כמה אתם לועשים את המזון שלכם הכי טוב שבעולם, זה לא מספיק כדי להסתפק. אתם חייבים לעשות גם פירוק כימי בשביל הספיגה, ומי שעושה את זה זה בעצם אנזימים. Okay? אנזימים שדיברנו עליהם, אמרנו שאנזימים הם פשוט מזרזים תהליכים בגוף שלנו, או תהליכי בנייה או תהליכי פירוק. במערכת העיכול אנחנו בעיקר מדברים על תהליכי פירוק. כן? אנחנו בעצם לוקחים את האוכל שלנו, את המולקולות, ומפורקים אותם. מפורקים אותם ממש ליחידות בסיסיות קטנות מאוד, ויש לנו אנזימים כמעט בכל שלב, כן? אפשר להגיד בכל שלב, אבל בכל שלב שיש פירוק, כלומר כבר בפה יש לנו אנזימים, בקיבה יש לנו אנזימים, בטריסטריון כמובן, במעי הדק, יש המון המון אנזימים, ובעצם כל אנזים מפרק משהו. עכשיו אני לא מצפה מכם לזכור איזה אנזים מפרק מה ואיפה הוא נמצא הדברים כאלה, עדיין לא עושים, לא רואה בביולוגיה זה בסדר, אבל כן להכיר שבעצם לכל אוכל יש, סליחה, לכל סוג מזון יש אנזים ספציפי. כלומר, אם יש לי אנזים שיודע לפרק עמילן, okay, הוא לא ידע לפרק חלבון. Okay? אנזים הוא ספציפי למולקולה. ולכן עמילז, שהוא האנזים שמפרק עמילן, לא יודע לפרק חלבונים, לא יודע לפרק שמנים, לא יודע לפרק את הדברים האלה, זה פשוט עניין, אין לו את המבנה הכימי לעשות את זה. אוקיי, אז זה לגבי הנושא של פירוק כימי, אמרנו בעצם שמאכלים מתוקים או דו סוכר, הם מתפרקים יותר מהר, כן? בגלל שהם יותר קטנים, אז האנזימים כבר יכולים להתחיל לעבוד עליהם בשלב מאוד מאוד מהיר וכבר לפרק אותם. כלומר, רב סוכר, שקודם כל צריך לחתוך אותו לאחת קטנות, ורק אז להתחיל לעשות את פירוק כימי, ולכן הספקת אנרגיה שלו היא יותר איטית. שאלות על פירוק מכני, פירוק כימי, ההבדלים ביניהם והסדר שלהם. יש? כן, מצוין. אחרי שפירקנו את הכל, אמרנו אנחנו צריכים להעביר את זה לדם. זה בעצם תהליך הספיגה. אוקיי? כל העיכול בסופו של דבר מוביל לספיגה, אם הגעתי ליחידות הבסיסיות, אז מזון עושה את הספיגה, שזה בעצם אומר שהוא עובר במערכת העיכול אל זרם הדם, רובו המוחלט עושה את זה במעי הדק, אוקיי? אנחנו נדבר על האיברים השונים, על רוב הספיגה שלנו היא במעי הדק, ומהרגע שעשינו את הספיגה, בעצם מערכת העיכול סיימה את התפקיד שלה, היא ממשיכה, המזון כבר בתוך הדם, ואז מערכת ההובלה אחרי זה, כן? מערכת ההובלה כבר למדנו, אבל זה בעצם הסוף. זה תמיד יהיה פירוק מכני, פירוק כימי, ספיגה. זה תמיד יהיה הרצף של הדברים לגבי כל אחד מהמאכלים שאתם אוכלים. איפה זה קורה, זה משתנה, אבל תמיד פירוק מכני, פירוק כימי, ספיגה. זה הרצף עצמו. אוקיי. עכשיו, כשאנחנו בעצם דיברנו על מערכת העיכול, אז אמרנו, אוקיי, כדי להבין את מערכת העיכול, צריך להבין את המסלול, את מה שקורה בכל אחד מהאיברים, ובעצם אפשר להסתכל עליו ממש בתור איזשהו צינור, כן? ממש צינור שמתחיל בפה ומסתיים בפי הטבעת, בסופו של דבר, זה מה שהאוכל שלנו עובר. צינור מאוד מאוד ארוך, כן? הוא יכול להגיע לעד 9 מטרים אצל בן אדם מבוגר, בעיקר כי הוא מפותל, רוב הפיתולים הם במעי הדק, כן? רוב מה שאתם רואים פה זה בעצם המעי הדק, כן, לא מודק ומאוד מאוד מפותל, והוא בעצם אחראי על הספיגה של המזון. אחרי שספגנו את רוב המזון במעי הדק, אז אנחנו בעצם סופגים את המים. המים מספגים ממש בשלב האחרון האחרון, כי אנחנו רוצים לאפשר סביבה מימית, כמה שיותר שהסביבה תהיה סביבה מימית, ולכן את המים אנחנו סופגים אך ורק בסוף, בעצם במעי הגס. אחרי שספגנו את המים, זה בעצם הצואה, כן, הצואה שלנו, ולכן היא גם יותר יבשה, הספגנו את המים, ובעצם צואה זה כל מה שלא הצלחנו להקל. בפעמים מתבלבלים, חושבים שצואה זה פסולת. פסולת זה משהו שאני מייצר. הגוף שלנו לא מייצר צואה. צואה זה כל מה שלא הצלחנו להתפרק, כולל כמה דברים שהיו ככה תוך כדי, כמצאתי שם חיידקים או דברים כאלה, אבל זה בעצם מה שיש בצואה עצמה. אוקיי, אז כשאנחנו דיברנו על מערכת העיכול, אז בעצם מה שעשינו, אתם זוכרים, לקחנו את האיברים, אתם הכנתם שקפים, ואלה בעצם השקפים שמופיעים במצגת. השקפים האלה הם ממש השקפים הנכונים, המדויקים, שגם בסופו של דבר אתם תיבחנו עליהם. אז אנחנו עכשיו נעבור על השקפים, ואמרתי, נתחיל לדבר על האיברים השונים ומה קורה בכל אחד. אוקיי,
אז אנחנו מתחילים בפה. אז בעצם הפה הוא בעצם השלב הראשון, אוקיי? תהליך העיכול מבחינתנו מתחיל כבר בפה, שהוא בעצם כבר בשלב הזה יש לנו פירוק מכני, אוקיי? פירוק המזון לחתיכות קטנות, זה אנחנו עושים בעצם שוב הנושא של הגדלת שטח פנים, ויש לנו גם פירוק כימי. אז הפה יש לו גם פירוק מכני בעזרת השיניים, וגם פירוק כימי על ידי הרוק, באופן ספציפי ברוק יש את האנזים המילז. אוקיי? המילז מפרק המילן, ולכן כבר בפה אתם רואים יש לנו פירוק שהוא פירוק, פירוק כימי. אגב זה אומר שאם אני לא לועס את המזון שלי מספיק טוב, אז אני לא מאפשר פירוק כימי, כי אמרנו פירוק כימי יכול להיות רק אחרי פירוק מכני, אתם עכשיו אוכלים לחם, פשוט בולעים אותו, אז זה מאוד מאוד מקשה על תהליך העיכול, ואז אתם פתאום מרגישים כל מיני כאבי בטן. כי כל מה שהפה שלכם לא עשה, עכשיו הקיבה צריכה להשלים. עושים מעמיסים על הקיבה. זה מה שקורה הרבה פעמים, שאנשים אוכלים מהר מדי, אז יש להם קצת כאבי בטן. אחד עוד דברים שדיברנו, נושא של התאמה במבנה לתפקיד. נושא סופר סופר חשוב, כמעט על כל איבר אפשר לדבר על זה, אז נניח הלשון שלנו, שהיא מאוד מאוד שרירית וגמישה, זה בעיקר כדי ללוש את המזון ולהזיז אותו ממקום למקום. השיניים שלנו הן מאוד מאוד קשות וחדות, כדי שאנחנו נוכל לחתוך את המזון. הרוק שלנו הוא בעצם מאוד מאוד נוזלי, כדי שהמזון שלנו בעצם יגיע כבר לסביבה שהיא סביבה מינית. התאמה במבנה לתפקיד, עיקרון סופר סופר חשוב בביולוגיה, בקלות יכול להופיע כמעט על כל איבר, שיש לנו במערכת העיכול. דיברנו על זה אפילו גם שדיברנו על הובלה, וכל איבר, כל ייצור, כן, דיברנו על זה שעה שעברה באקולוגיה, על התאמות, תמיד, התאמה הרבה מבנה לתפקיד, זה תמיד העיקרון המרכז. נגיד למישהו, אין רוק בפה. הוא יכול עדיין לעבור את התהליך של מערכת העיכול? אין לו בכלל רוק בפה? אין לו. זה בעייתי, זה בעייתי. תשמעי, בסופו של דבר, כאילו ננסה לשער מה יקרה. קודם כל, יהיה מאוד מאוד קשה לאוכל לעבור בבשת, כי זה בעצם כאילו זה יכול להתקע או לשרוט אותה או דברים כאלה. אם זה יצליח להגיע לקיבה, בקיבה יש נוזלים, כן? יש ניצי הקיבה, כל הנושא של החומצות או דברים כאלה, אז כאילו זה... אבל אז זה אומר שעכשיו הקיבה כאילו צריכה להפריש עוד יותר נוזלים, ואני לא יודע אם היא מסוגלת לעשות את זה, וזה גם אומר שחסר לו עכשיו חלק מהאנזימים. אז נראה לי מצב מאוד מאוד בעייתי. מישהו שאני לא מכיר אפילו מצב, כי את אומרת את זה אשמח, כאילו מצב שהוא קיים, מישהו שאין לו רוק, מישהו שלא מוכן לשרוק? לא, זה סתם הראש. כן, לא, אני אומר, זה מעניין, כן? אני אומר, כמעט כל דבר בגוף שלנו בטוח יש איזושהי בעיה, אני לא יודע. הוא לא נראה לי יכול לשרוד בגלל מה שאמרת, כאילו. אני אומר, לפי דעתי, שוב, אני לא יודע ברמה של, מה, גם לשרוד, בסופו של דבר, גם אם בן אדם לא מסוגל בכלל ליאוס, הוא עדיין יכול לקבל מזון באינפוזיה, כן? זה לא הדבר הכי נעים שבעולם. בהזרקה, אבל כל החיים הוא יהיה באינפוזיות. אז אני אומר, לשרוד, אתה יודע, לשרוד זה מילה קיצונית. יש לנו אנשים שהלב שלהם לא עובד, הם סוגלים. לחיות רגיל. אז אני אומר, לחיות רגיל זה נראה לי מאוד מאוד קשה, למרות ששוב, אפשר נניח לחשוב, על נניח לאכול מזון שהוא מזון נוזלי. גם זה נגיד גם חלק מהדברים, נניח תינוקות, למה תינוקות אוכלים מזון, כן, כל הקרב והדברים האלה? כי אין להם עדיין שיניים. אז הם כאילו לא מסוגלים ללעוס, אבל אני אומר, אם הבן אדם כזה שאין לו רוק, ואני עכשיו נותן לו מזון שהוא כבר נוזלי, אז אולי, בעיקר כדי לפי דעתי שזה יעבור יותר קל בוושת, זה לפי דעתי הבעיה הכי גדולה. אם אני אוכל משהו והוא קשיח בוושת, זה יכול לסרוט אותה. היא לא רגילה להתמודד עם חלקיקים קשים. כן, אבל תחשוב על זה שהוא באיזשהו שלב זה כבר אולי לא בריא לגוף שלו לאכול רק כל היום דברים נוזלים כמו מרק והכל. אם המרק אתה נותן לו את כל מה שהוא צריך, אתה יודע, כל החלבונים, פחמימות, שומנים, ויטמינים, כל הדברים. זה קשה אבל. קשה, אפשר. אני לא אומר שזה אידיאלי, אבל הכל אפשר. אבל יכול לקרות מצב כזה שבאדם ייוולד בלי יכולת לייצר רוק? אני לא יודע, אני לא יודע, זה השאלות שאתם מעלים, אני אף לא מוכן לשאלות שלכם. רואים. שאלות חדשות. כן, נועה. הלשון כאילו עושה פירוק מכני, כאילו, כי אבא שאלה באופק, שהיא כאילו הלשון הילשה את המזון. כן, אפשר לדבר עליה בהקשר של הפירוק המכני, כן?
אבל אנחנו באופן כללי פחות מדברים ברמה של דברים ספציפיים, אלא מדברים על הרמה של הפה. אומרים שהפה עושה פירוק מכני בעצם בעזרת כל מה שנמצא בתוכו. אוקיי. בסדר? אוקיי. היה לנו פה עוד שקף לפה, בעצם אחרי הפה, אז אנחנו ממשיכים מעלה אל הוושט, משם אנחנו גם נגיע אל הקיבה, וכל ככה פרטי מידע מעניינים, פחות רלוונטיים, כאילו, אני לא אשאל אתכם את זה במיוחד, אבל זה תמיד נחמד, אתם דיברנו על, כן, על המשכך כאבים או הדברים האלה, כן, הרוב שלנו מעניין, מעניין. שאלות על הפה. אוקיי. אז הוושט, הוושט יחסית, יחסית האיבר לפי דעתי הכי, הכי פשוט, יש לנו מערכת העיכול, זה צינור. זה צינור שרירי, הנה אתם רואים, יש לו קרום רירי, אוקיי? יש לו קרום רירי, זה אומר שהוא כן מסוגל, אבל עדיין לא צריך להעביר בדברים שהם יותר מדי קשים, ובעצם היא מחברת בין הפה לבין הקיבה, והיא רק מעבירה את המזון, אמרנו יש את ההתכנסות של השרירים, כן, שבעצם יש את התנועה הגלית הזאת, כלומר שזה נפתח ונסגר בצורה הזאת, וכך בעצם המזון עובר, אין פירוק, כן? הוושט לא עשה לא פירוק מכני ולא פירוק כימי, המזון גם בפועל כמעט ולא נשאר הרבה זמן בוושט, כן? זה פשוט צינור, ברגע שאני אוכל תוך כמה שניות זה מגיע אל הקיבה, אין באמת מספיק זמן בשביל שיש איזשהו תהליך של פירוק, ואתם רואים זה משהו יחסית קצר, כן, 25 מטר, בעיקר הרעיון המרכזי זה כאילו לדלג על הריאות, פה יש לנו את הריאות, כדי שיהיה לנו את המעבר הזה בין לבין. מבחינה הזאת, אז אמרנו, מה שבעיקר צריך לדעת על הוושט, זה הנושא של השרירים. שהשרירים הם חזקים, מסוגלים לדחוס, להעביר את המזון. אם אתם זוכרים, גם דיברנו על זה, האם אפשר בעצם להעביר את המזון בוושט שעומדים על הראש, אז אפשר. אפילו ראינו סרטון, נכון? אפילו את הסרטון, שבעצם יש שרירים מאוד מאוד חזקים, שהם מסוגלים. לא ממליץ לעשות את זה, כן? פחות נוח, אתם פשוט מאמצים את השרירים שלכם, אבל טכנית זה אפשרי. ודבר נוסף שדיברנו על הוושט, אגב, עם הגרון, זה מה שקראנו לו המכסה הגרון, כן? שהוושט וכלי הנשימה בעצם מתחילים באותו צינור, כן? מתחילים בגרון, ואז יש את הפיצול הזה, שבעצם יש לנו ממש איזשהו מכסה גרון, שמחליט, שיודע לברור בין אוויר לבין מזון ושתייה, שברגע שמשהו כבד, אז המכסה הזה נסגר, ואז מים או מזון שיש להם, יש להם מסה, הם סוגרים ויורדים אל הוושט, ואוויר שהוא הרבה יותר קל, אז הוא לא סוגר את המכסה, וככה בעצם המכסה הזה נשאר פתוח. המכסה הזה נפתח גם כשאנחנו מדברים, ולכן אם אני מדבר, אז אני פותח את המכסה הזה, אם אני מדבר תוך כדי אכילה, אז אני מסתכן פה בסכנת חנק, כי אז המזון או המים יכולים לעבור אל פני הנשימה, ולכן זה נאמר, אין מסליחים בשעת סעודה, פן יקדים פנה לוושט. אז זה ההסבר הביולוגי למשפט הזה. שאלה שהם שואלים פה, אם לוקחים כדור קטן, אז הוא יכול ללכת לקנה הנשימה. שאלה טובה, שאלה טובה, בדרך כלל, כאילו בדרך כלל שלוקחים כדור, לוקחים אותו עם מים, שזה אגב עוד דוגמה לזה שאנחנו רוצים שהמזון יעבור בסביבה מימית, שזה יעבור בצורה יותר חלקה, ואז אם יש איתו יחד מים, אז זה יכול. אני חושב, אפילו גם אם לוקח כדור בלי מים, עצם הבליעה שלי גורמת להפרשה של רוק. כלומר, מספיק שיש קצת נוזל, זה כבר יסגור את מכסה הגרון, וכבר בעצם יגרום לזה שהאוכל יגיע, שהכדור יעבור על הוושט. שאלה מעניינת, חושב שאלות מעניינות, אני חושב את זה. נחמד שאפילו בשיעור חזרה, תמיד. טוב, שאלות על הוושט? אוקיי, אז אחרי הוושט הגענו אל הקיבה. אז הקיבה יש לה כמה תפקידים, קודם כל היא מאחסנת את המזון. האוכל שאנחנו אוכלים, בפה הוא נמצא כמה שניות, בוושט הוא נמצא כמה שניות, בקיבה הוא נשאר. בקיבה הוא יכול להישאר בין חצי שעה לשעה, ובעצם ככה אנחנו גם יודעים שאנחנו שבעים. ברגע שהקיבה מתמלאת, אז אנחנו מרגישים את חולשת השובע, ותוך כדי הוא לא סתם יושב שם, הוא גם עובר פירוקים, גם פירוק מכני, גם פירוק כימי. קודם כל יש שרירים בקיבה, ולכן ממשיך שם הפירוק מכני, זה ממש כמו הלשון, יש כאילו לעיסה, בחישה, כל הדברים האלה, וגם בתוך הקיבה יש לנו אנזימים, ולכן אם יש לנו אנזימים, אז זה אומר שיש לנו גם פירוק כימי. אז קיבה, יש גם פירוק מכני, גם פירוק כימי. מבחינת המבנה שלה, אז אמרנו מה שצריך לזכור, זה בעיקר מבנה שרירי,
אוקיי? הרבה שכבות של שריב, שוב, אנחנו צריכים שכבות של שריב בשביל שיהיה לנו את היכולת של הפירוק המכני, ויש לנו גם את האנזימים. הדבר הנוסף שדיברנו על הקיבה זה גם הנושא של החומציות, כן? הקיבה בעצם משחררת, מיצי קיבה הם מאוד מאוד חומציים, והדבר הזה מה שעושה הוא בעיקר הורג מיקרואורגניזמים, חיידקים, וירוסים ודברים כאלה, כלומר אפשר להגיד שהקיבה היא לא רק מאחסנת, היא גם מחטאת את המזון שלה, בעצם הורגת את כל המזיקים האלה, שוב בכמויות מסוימות, כן? אם אני אוכל יותר מדי חיידקים, אז הקיבה לא צריך להתגבר על זה, אבל אם אני אוכל מעט, אז אני מסוגל יחסית לעבור בשקט. שאלות על הקיבה. אוקיי, אז בואו נעצור את החלק הראשון פה, שנייה רגע.